שנתחיל כאן בישיבה, ופשוט כמה רגעים להתחבר לעצמנו, להתחבר על הגוף שלנו, כל מה שקורה בגוף. עכשיו הזכרתם על כל מיני מקומות בגוף, כן, גב התחתון, גב האמצעי, עצמות הישיבה. עוד מקומות, עוד אזורים בגוף. אז תיכנסו אל תוך הגוף, תתחילו להרגיש מה הגוף מספר לכם היום, מה המסר שלנו. איזה תחושה הוא נותן לכם? הגוף תמיד נותן תחושה, נכון? כשהוא קצת חולה, אז אנחנו מושפעים מהחולי, וזה בהחלט משפיע על מצב הרוח שלנו, על תחושה הכללית, הרבה דברים. כאשר הוא מלא מרץ, כאשר הוא שמח, כן? ההורמונים בתוכו עושים לנו היי. אז גם בהתאם לזה, אנחנו פתאום מרגישים שבא לנו לקפוץ, לרקוד, להתחבק עם כולם, לחייך לכולם. וזה יוצא, מה זה טבעי? אפילו לא צריך לעשות רושם או להתאמץ בשביל זה. אז הרבה דברים באמת מתחילים מהגוף. אנחנו קצת מתנתקים ממנו כאשר אנחנו בשינה עמוקה בלילה, כאילו הולכים ממנו, כן? לא זוכרים מה קורה, האם הוא באמת בסדר, האם הוא אפילו עם חום לפעמים, אם אנחנו קוראים. אנחנו בשינה עמוקה, ההכרה הולכת מהגוף. משחררת את הגוף לתפקד לבד. ברגע שאנחנו מתעוררים, ברגע שאנחנו הרגשנו, הנה, אני התעוררתי, ואז אל תוך מה אני התעוררתי? אל תוך הגוף הזה. זה מה שיש לי, אין לי גוף אחר, כן? אז התחושה הזאת של להיכנס אל תוך הגוף, להיות דרכו, להרגיש מה הולך דרכו, זו תחושה מגניבה, ויכולה לספר לנו המון. עצמנו, על העולם, על הקשר שלנו לעולם הזה, הרבה דברים עושה. אז עכשיו אני מזמינה אתכם. הנה באנו, התיישבנו, עצמנו עיניים, קצת הקשבנו לצלילים בחוץ, לצלילים של המחשבות, שזרמו לנו בראש. ואז כמו להיכנס אל תוך הגוף, וממנו להרגיש את המציאות דרך חמישה וחמישה שקיימים, כמו איזה כזה שקע תקע, כן? הגוף עם החושים שלו, הוא מחבר אותנו למציאות הפיזית. אם לא הגוף, עם היכולות האלה שלו, לא היינו יכולים להרגיש את הריחות, ליהנות מהמגע, לראות דברים מדהימים בטבע. הגוף נותן לנו את זה. ולרוב המקרים, הגוף שלנו זה סוג של תמצית של תת מודע שלנו. זה בעצם השדה, התחום, לא יודעת איך נקרא לזה, של הרגלים. 95% בערך מהתפקוד שלנו יומיומי תחת לתוכנה, אנחנו אוטומטים בתפקוד הזה, והגוף מתפקד לפי ההרגלים שהוא פיתח במשך השנים שהוא חי. לכן לשנות את ההרגל זה לא כזה פשוט, והיוגה בעצם היא מתעסקת דווקא בדברים האלה. היא לוקחת את הגוף ואומרת, גוף, שלום, עכשיו יש לנו מפגש מודע, וכל התת מודע הזה שמוקרן דרכך וגורם לך לתפקד לפי התוכנה הזאת בצורה אוטומטית, אנחנו עכשיו הולכים לשבור את הפטרנים האלה ולעשות משהו אחר. וככה לאט לאט עם הזמן, עם השנים,
משיעור לשיעור אנחנו באמת בונים תת מודע חדש, אנחנו בונים גוף חדש, אנחנו בונים הרגלים חדשים שבסופו של דבר עם הזמן נותנים לנו פידבק, והפידבק הזה זה בריאות פיזית, בריאות נפשית, תחושה של פשוט אושר, פשוט כיף לחיות, ללא איזושהי סיבה ממשית כזו. באופן כללי, תחושה של משהו טוב קורה. בתוכי קורה משהו טוב. ואז כאשר אנחנו מתרכזים במשהו טוב הזה שקורה לי יותר ויותר, לעתים יותר קרובות, במשך חודשים אולי, בשנים, תקופות של החיים. יש לנו הרגשה שאנחנו לא חיים סתם ככה בשביל להעביר את הזמן בתוך הגוף הזה ומתי שהוא לא מומן. אנחנו פתאום רואים את הדבר הזה, קיום בתוך הגוף, בפרופורציה יותר רחבה, יותר עמוקה. ואז החיפוש של המשמעות החיים לא נעשה דרך המיינד, כי האנליזה שלו מאוד מוגבלת. החיפוש הזה מתרחש דרך הנשמה, דרך הנפש, דרך הרוח, דרך הלב. להתחבר למה שיותר מהותי. טוב, אז ככה אנחנו מרגישים את הגוף הזה. עם כל מה שהוא מביא לנו היום. לא כמו קורבנים שלו, או אסירים שלו, או להפך, שאנחנו מכניסים אותו לתוך הכלא, ואנחנו שולטים בו. אלא כמו דו שיח מאוד יפה בין שנינו אוהבים. אני והגוף שלי, הפרטנר שלי, שיש לי אותו לאורך כל החיים. אותו גוף. הכי קרוב. הכי נוכחי. תמיד. בואו נתחיל קצת לשחרר את המפרקים ואז נעבור לנשימה. בבקשה לפקוח עיניים מהשם עיניים. להביא ידיים בצדי הדלתיים. ואז חזק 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 לקחת גרנות אל הגוף. ונסו להרגיש את השירים לאורך הרגליים ולהפעיל אותם, כאילו לגייס אותם כולם ביחד עד התחושה שאתם הולכים לנתק את העקיבים אפילו טיפה, ואז יש תחושה מאוד חזקה כאן בידי חיים, נכון? מיד מרגישים בשירים פה, להחזיק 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 עוד קצת ואז נשחרר, לקחת בעמוד לכיוון הנגדים, לנסות ליצור את החוט בגב. אם הייתה מעט ללחוץ לצדי הדרכיים על הרצפה ואז לפתוח את החלק העליון שלך, ממש חוץ כזה, ובסוף לנסות לגלגל את האצבעות כמה שאתה קודם. שאיפה, משאיפה, שאיפה,
לדבר עוד כמה שיותר פנימה, וכל ידיים עכשיו לאחור כדי להישן על הידיים. פחות להיות מוגבלים בתנועה של הרגליים כמה שיותר פנימה. ולכן אנחנו ננסה להינתק הגן ולהישאר עם הרגליים שמכוונות פנימה לדברים. עד הסוף למעלה, אם ניתן אפילו רגע. ועכשיו להפך, הכלים לא להזיז, זה נשאר איפה שזה עכשיו, בפיסוק. ועכשיו עם חלק החיצוני להצמיד כף רגל למזרון, ושוב לנסות לנתק הגן ולעלות למעלה פעם שינותם ולהחזיק דווקא הזווית הזו, כן? כאשר הצבעות אנחנו פותחים החוצה, עוד קצת, ומשוכחים. כאילו עובדים נראה לנו שאנחנו עובדים עם זה, אבל זה מגיע עד לפה. לעבור ידיים לפני הגוף, לעבור על שש, גאונות בפנים. להגיד גב חזק, לפתוח חזור בין שמונות, לעצום פרפנים, לעצום עד הלב. לנשום לאר את המוח. ואז נשחרר את הגב ולפתוח את המזנב כלפי מעלה, מבט למעלה, סמטה למעלה. פתיחה בבסיס הגרון. ונשחרר. עכשיו קצת נעמוד על המפרקים של הכפות הידיים. לסובב ידיים בצורה הפוכה. אצבעות מתקדמות. ועכשיו, פנסתי כאן ככה. תנועה קלה עם האגן לאחור עם כל הכל ובנשיפה נחזור לפנים בשאיפה לאחור נשיפה לפנים עוד שאיפה נשיפה בואו נגדיל את הטווח התנוחה עוד יותר עמוק לאחור עוד יותר עמוק לפני שאיפה פעם אחרונה ונשיפה נשחרר ידיים ונפוח ועכשיו בעדינות קפיצה והרגליים מאחורי ידיים בואו קודם נשחרר את הגב ולאט לאט נעמוד על התפקחות לאורך הרגליים, עדיין בצורה די רכה, בלי אלימות כלפי גוף, בלי תנועות חדות, בלי ליצור לו תנאים שהוא בתור תגובה יכול לומר לנו לא, אני לא מתכוון בכלל ללכת לשם. השיחה עם הגוף זה תמיד משהו מאוד מאוד כזה לדעת לדבר איתו. לפעמים אנחנו צריכים לגשת אליו ממש ממש לאט, לשכנע אותו במילים חכמות, ולפעמים צריכים להכריח אותו לעשות משהו, זה מאוד תלוי בסיטואציה. אבל מה שקשור ליוגה, הגוף שלנו זה לא חייל. שחייב לשרת אותנו, זה פרטנר. זה ידיד, חבר. לכן אנחנו מדברים אותו כמו שמדברים עם חברים. לפני, טיפ-טיפה להתעורר. ואז להכניס כפות הידיים מתחת לרגליים. עכשיו כף יד תלויה בבהמה ואנחנו פותחים את המפרקים של הידיים לכיוון ההפוך עכשיו כאן קצת לדרוך עם הרגליים שיש כפות הידיים ותסתכלו מה אנחנו עושים כאן אנחנו מתחילים לסובב את הידיים רואים את זה? עם המרפקים החוצה ופנימה החוצה ופנימה ואז מה שקורה מתרחשת רוטציה סיבוב כן במפרק הכתף גם מרפק, כלפי
של, של היד, של הזרוע, פנימה והחוץ. ופנימה והחוץ. עוד כמה פעמים. נהדר. ואז ישחרר את הידיים, להעביר כפות הידיים אל הגפיים. כיפוף קל בגפיים. ועכשיו כאן, בנשיפה, אנחנו עם הידיים מתחילים ללחוץ חזק חזק אל הגפיים ולהצמיד, והרגליים מתנגדות, לא נותנות כאילו. אנחנו עם הידיים עובדים והרגליים רוצות להיפתח. ובשאיפה, הפוך, ידיים מלפנים פותחות והרגליים רוצות להיסגר. וככה אנחנו ממשיכים, בואו נעשה את זה ביחד. נשיפה, הרגליים פנימה. שאיפה החוצה. נשיפה. הכוח ההתנגדות תביאו למקסימום. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. חזק לעבוד עם הרגליים, חזק להתנגד עם הידיים. עוד. נשיפה פנימה. שאיפה החוצה. נשיפה פנימה. שאיפה החוצה, נשום עמוק, נשיפה פנימה, שאיפה החוצה, פעם אחרונה, פנימה, ובואו נשאר כאן, תצמידו ברכיים, כמה שיותר תעבדו עם הידיים כדי להחזיק אותם במקום, ברגליים רוצות להשתחרר, ומרגישים איך מרגישים את העבודה, כאן, חזרנו לישבנים, נכון? יופי, ואז נשחרר, ואז הפוך, ידיים נכנסות בין הגפיים ומתיישרות, ואנחנו עם הידיים מנסים לדחוף גפיים החוצה, וגפיים מתנגדות. נושפים כאן, שואפים. זאת אומרת, נושמים פשוט. וחזק חזק, גם כאן אנחנו מפעילים כתפיים וזרועות. כל הגוף עובד לנו בתנוחה הזאת. ותביאו את המאמץ הזה למקסימום, באמת, חזק חזק עם הרגליים, חזק עם הידיים, מרגישים גב עליון, שכמות, מרגישים כתפיים, ישבנים, הכל מרגישים כאן. ומתחילים להזיין, אם באמת משקיעים, בתרגיל הזה, ונשחרר. ולמדינה, לקחת שאיפה, להתאזן. ושאיפה, לעבוד ידיים, לא רוצה מרכזי למטה. פשוט לשחרר ידיים למטה, כמה רגעים לעצום עיניים, להרגיש איך הגוף שלנו מתחיל להפעיל את עצמו, מתחילים להתחמם, להזיע. עכשיו פעם, לפקוח עיניים, להתרכז באיזושהי נקודה, שתהיה לנו נקודת תניחה, ואנחנו נושמים חזק. בואי ככה, אוקיי. אני לא יכולה. אפשר להיות לידי. לא רוצה. נסגרים. לא רואים פה, באמת. אוקיי, אז אנחנו נושמים חזק עם הבטן, כן? נשימות מלאות. בסטריקה, נושמים 5 פעמים, אחר כך לתחת שאיפה עמוקה, עצרה. בעצרת הנשימה, לאסוף ישבנים, כפי האגן ולאסוף פמפום. להתחיל להעביר את האנרגיה יותר, יותר, יותר למעלה, לפמפם אותה לאורך סושון הנני, לכיוון צ'אקרה עליונה. מפמפמים כמה שניתן, ואז כאשר אנחנו צריכים כבר לנשוף, פשוט לשחרר את מול הבנדה, לנשוף ולעצור ממנו ולעבוד. בבקשה, 5 נשימות בעוצמה, כמה שיותר חזק.
מצוין, קצרת הנשימה די אורכה הצעה, קצת להקל את זה, כן? לא לבוא במיידי למה שהוא בהמשך, אלא קודם כל לדעת, לתת לגוף את הזמן לעיכול של המנה האנרגטית הזאת, כי כל מה שאנחנו עושים פה במיוחד שילוב של הפרניאמה ותנוחה וכאלה מילים, זה כמו זרקה כזאת של אנרגיה, בתוך הערוצי אנרגיה, אז הגוף זקוק בכמה רגעים להקל את זה. לפקוח עיניים, להעביר משקל לרגל שמאל, ואז רגל ימין להניח עם האצבעות מבחוץ ולסובב הכתף למעלה. ואז נסו לקחת אגן לפנים וקצת להחזיר אגן, כי זה הסתובב לנו מימין, אז אנחנו מנסים להחזיר את האגן בחזרה למרכז. מכאן, יד ימין עולה לגובה הכתף, ואז הולכת שמאלה, ועם יד שמאל אנחנו תופסים מתחת למרפק, ומביאים אצבעות על הצוואר, בצד השמאלי. ומרפק שמאל מתחילים לזוז כמו להחליק לאורך היד לכיוון כף היד, וכך נפתח לנו מחלק הכתף, כתף ימין. וכאן נעשה גם קריאה אחת קטנה. בתנוחה אנחנו לוקחים שאיפה עמקה, ואז נשאיפה עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, ובסיום מכניסים בטן פנימה להודיעה. איסוף בקרקעית האגן, זה הכל. ג'לנדה רמנדה בעצם היא סמלית כאן, כי אנחנו סובבים את הסנטר אל היד. ובסיום לשחרר, להחזיר את הרגל ולשחרר הידיים. ולעבור מפיסוק לנקודת ההתחלה. בבקשה, לקחת שאיפה. לנשוף כל האוויר לפיסוק. לעצור ולהכניס בטן פנימה, מודיעה רמנדה. לעצור ולהכניס בטן פנימה להודיעה רמנדה. ובסיום משחרר ובמרכז. ושוב נעקוד כידיים קצת, למות. לפקוח עיניים שוב, ועכשיו, מה שכבר עשינו בישיבה, לקחת רגליים עם הגרונות פנים, אבל להצמיד גפיים, כמה שיותר. מכאן אנחנו עובדים עם כפות הידיים על הגפיים, טיפ-טיפה לכפות גפיים, ונשען על הגפיים. וכאן נעשה שוב נשימות. שלוש פסטיקה, נושמים חזק, אחר כך שאיפה איטית,
נשיפה עד הסוף, ובסיום מכה עם טריירנדה. ג'לנדה, מולה פנדה ואודיאנה. עושים את הנתנימה, מחזיקים ובסיום נשיפים רגליים, נשיפים ידיים, שאיפה ונשיפה. שלוש נשימות בעוצמה.
אפשר לעשות כאסנה, אז מוציאים את השירים של השפיים החוצה ומנסים להתיישר עם הישנים בין הכיבים למשל. אבל זה לא כיף, כן? מה שיותר נכון מעכשיו. נקים כפות ידיים על הדרכיים. קודם כל כמה מגבילים בעיניים עצמות, בפאוזה קטנה. עכשיו כאן, אנחנו נושמים נשימה צורתית בסטיקה, סליחה, קפלה אחת פרניאמה. עבודה חזקה היא מסרבת. אנחנו נעשה סך הכל 20 נשימות. בסיום, לוקחים שאיפה, קראת עמוקה ומתים, ומכה אחרי זה עם דביבה. מול הבנדה, סגירה לקחת את האדם, וג'לנדה לבנדה, מכה סמטר פנימה. ואם יש לכם מספיק משאבים, אז אפשר גם להוסיף לשם פינפום עם כפי דאגה. עם אביב. עם אביב. עם אביב. כן? 20 נשימה. נשימות במרכז, נתבונן בתחושה. ובגלל שהתפלנו את הערוץ הימני דרך הנשימה, באמצעות הנשימה דרך מחיר ימי, אז אנחנו נשלים את זה עם הפיתוי בכלי הנוסף. לפקוח עיניים, לקחת יד ימין מאחור, שמאל, לגב ימין. ואז קודם כל נתחיל לסובב את הרגליים, להרים מבט מאחור, והפקת ימין. לא לאבד את החוט בגב, לא להישען על יד הימנית, היא פשוט מונחת לנו. עוזרת לבנות את החוט בגב, לא כדי להישען. נכנסים יותר ויותר ויותר עמוק,
כאילו שאיפה, בתוך הפיתוש, שאיפה עמוקה, ואז קומבקה, עם האוויר, ודוחפים בטן החוצה. עכשיו, הבטן בגלל הפיתול נדחפת לנו ימינה, יותר בצד ימין, כאן, כי זה המקום שתנור. דוחפים בטן החוצה, מחזיקים, ואחר כך מוצאים כל האוויר החוצה, וקומבקה השנייה מכניסים בטן עם אודיאנה. גם אודיאנה כזאת שהיא זזה כולה לצד ימין. אז שתי הצעות, אחת אחרי שאיפה ואחת אחרי משיפה, כן? הראשונה, דוחפים בטן החוצה, שנייה, מכניסים בטן. בבקשה. שאיפה. לעצור, לדחוף חזק בטן החוצה, להצליק כמה רגעים, כמה שתוכלו, ואז תמשיכו. ותכניסו בטן פנימה. כשמסיימים לקחת שאיפה ואז לאט לאט לחזור ונלך לצד השני למחיר שמאל. משתמשים ביד שמאל כמו הנסיקה שלנו, כן? לסגור שתי פצועות לנקודה ביד הרוב ולסגור מחיר ימין. אנחנו נושמים, עושים נשימות אחת על אחת דרך מחיר שמאל, אחר כך לוקחים שאיפה עמוקה, עצירת הנשימה, דבי בנדה, מול בנדה, וג'לנדה בנדה, ונשיפה דרך מחיר ימין. ובסיום נשפר יד ולהתבונן כמה רגעים בתחושה. אז מחיר שמאל עכשיו פתוח, כן? בואו נשם. 20 נשימות. Thank you.
השלטה ובפנימה. החוצה לאט. החוצה כמה שיותר בסוף, ופנימה כמה שיותר כלים על הנפש. החוצה ופנימה. פעם נוספת. ופנימה. ולהחזיר הרגליים למרכז. פיסוק קל, ברוך הפעגל. מכניסים יד פנימה. לשחרר ידיים. ואז להביא כוחות ידיים מתחת לכתפיים. להצמיד מרפקים הרבה. לקחת סנטר פנימה, להניח מצפים עליו. ועכשיו, מדיונות נסו להתקדם עוד יותר על הגוף, כך שדרכיים מתנחות ועולות באוויר, ואז מתחילים לדחוף חזה עם הטבעים. כל הרגל לאחור. וכמו גמלים. באמצעות השרירים לסגור מאוד את המפרקים של הגפיים. יופי. יש אחרי הבדים עם גפיים להעניר בחזרה למטה. אני רוצה לראות החוצה, ואז להצמיד את הרגליים, וגם להצמיד את הטבעים. ועמוד הטבעים הכל צמוד. ידיים מתחת לכתפיים ומרפקים צמוד בגוף ומתחת עולים לקובה, לבושים גסה. קודם כל, לפני שאנחנו עולים אפילו, נסו להגדיל את המרחק בין הברנות לקודקוד. אפילו ברמת המחשבה, אם נראה לכם שבגוף בלתי אפשרי לעשות את זה, ברמה של הגישה, ברמה של הרעיון, תגידו, אני עוד קצת מזיז את הדלנות החוצה ועוד קצת מוציא את הכוחות בפנים. וכך אני מגיע לגובה המקסימלי של הגוף שלי, לאורך המקסימלי שלו, כן? זה הפסה של פעולה בשכמות? השכמות קצת מסגרות. בדיוק, השכמות קצת מסגרות לנו, בדיוק. ומכאן אנחנו מתחילים לעמוד למעלה בשאיפה, נעשה את זה בהתחלה בצורה דינמית. בלי להפעיל ידיים. עולים בשאיפה רבה ובשאיפה נחזור שוב, מקדימה. שאיפה, בלי להפעיל ידיים, רק באמצעות הגב. שאיפה, מצח למעלה. ועקיבים ביחד כל הזמן. שאיפה. שאיפה. שאיפה, כמו נעלות על כרית של הבטן. נשיפה. עוד פעם, שאיפה. נשיפה. נעשה עוד שלוש, שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה, למלא בטן כמה שיותר טובה. נשיפה. ועכשיו, בשאיפה אנחנו עולים למעלה, נשארים כאן, ואז מתחילים להפעיל ידיים שלוקחות את המזרון מתחת לגוף. ואז מוצאים בית החזה לפנים, או קצת מפעילים ידיים ועולים למעלה, מבט למעלה, ושוב לסחול לפנים, להוציא בית החזה ועוד קצת. ועוד פעם, לפתוח כל הזמן, לחשוב על לפתוח אזור של הלב, ואז לרדת. ושוב לפתוח את הלב, ועוד יותר.
ומפעיל גם על אזור של גב התחתון, מה שגיזה. זה גני שאני כואב קצת ככה? מתחת? לא אמור להיות. כאילו כמו מתיחה. מתיחה קיימת כאן, אבל אנחנו נשנים על הגב. שהמיינד עוד לא הספיק להוציא לה איזשהו שיפוט או תווית, כן? אז ככה, אנרגיה היא עד כדי כך ביטולית כזאת, שאין מה לשפוט שם, והיא נכנסת לנו ישר אל גב התחתון. ובגלל הביטול זה הולך לכיוון גב התחתון, ואז מתפשט אל צד הימני. צד שיותר פתוח לנו כלפי מעלה. יפה. נצא מכאן, כפות הידיים מתחת לכתפיים, לדחוף. ואם אפשר, מכאן פשוט להעביר רגליים ראשונים בצורה כזאת. אם לא, אז לשחרר את הפיפול, לקחת רגליים ראשונים, ואז להשלים את הפיפול, אם נקרא. כן. ימין ועד שמאל. וכאן עידן מאחורי הגב. קודם כל, לבדוק שאתם הולכים להעביר משקל על הידיים, ומוכנות לזה. אם יש לנו פיפול, ליפוף מלא, כן? וכף רגל שמאל היא למטה. אפשר לעשות את זה בצורה סימטרית גם, כן? ליפוף חלקי, רק רגל מעל רגל. ואז בשאיפה אנחנו נרים אגב וננסה לעלות למעלה. ולהחזיק אגב כמה שפחות למעלה.
קל, למצוא בה משהו נעים. ואז מכופפים ברכיים בגבין והחיימין, אם זה בקרה של גרו בסה, ומניחים בחיימין אל המצח בגחז. אם זה שתי רגליים, אז שתי דרכיים בגבות אל המצח. וככה שוב, טיפ טיפה להעביר ולפתוח אזור של גרו תחתון, ולנשום, נשימות עמוקות, נשארות לתוך האזור, אותה אנרגיה נקייה. פרנה בתור אנרגיה התחלתית בראשי של היקום, לפני הבריאה, כמו לבנים שלהם רואים את הבית, ככה, באיזושהי צורה מאוד מאוד בסיסית. לשחרר הרגליים, לעבור על השכיבה, גם חול. ואז לפתוח הרגליים, לאשר אותם לפנים, להכניס את הפות הרגליים מתחת לישבנים, ולעלות למפקים. נתחיל לפתור בית החזה, כתפיים חזר ונחור. נשחרר ושנחור ונשום עם העליון, את חלק העליון של הגוף, שפתור בפעימה. שאיפה תרגיש ששלב נפתח. יפה, לאט לאט שומת על פנימה, לעלות, לשיבה, לקחת דרכיים, להביא ידיים לפנים, לנסות להתקפל כמה שיותר בגב הגוף, יופי, ומכאן גם נעשה איזושהי סדרה קטנה דינמית כזאת עם הנשימה. בשאיפה, פתיחה, רגליים נעימה, בנשיפה סגירה, נצח על הדרכיים. שאיפה, נשיפה, סגירה. שאיפה, נקלוט, נשיפה, להסתכל. עוד פעמיים שאיפה. שלנו, בתור ידיד, בתור פרטנר,
ביקשנו ממנו להציג לנו בשפה שלו מה שיש לו לומר, מה שיש לו לספר לנו. ובעצם האמנות שלנו זה לדעת להקשיב. זה גם כמו שאמנות במערכת יחסים, כל מערכת יחסים, לדעת להקשיב. והיום אנחנו יכולים ללמוד על העיקרון הזה ביחסים שלנו עם הגוף של עצמנו, שזה באמת מידע, זה סוג של אימון כזה, אימון פנימי, שנותן לנו בסופו של דבר תוצאות גם בעולם החיצוני, במגע שלנו עם אנשים אחרים, לדעת להקשיב, להיות ערני לגבי השיחה שמתרחשת. סנטר על כפות הידיים, לשחרר ולפתוח הכלים כדי להרפות אזור של האגן וגב התחתון, לנוח, לנשום בעיניים עצומות, להיות קטע של התכנסות מבחינת ההקשבה לגוף, ויחד עם זאת להיות בצורה מודעת מחובר להכל, לאותה אנרגיה שכל הזמן מזינה את הגוף שלנו. תחשבו על זה בעצם, האנרגיה הזאת, הפרנה שמזינה את הגוף שלנו, שנותנת כוח חיוני לגוף, היא מזינה אותנו בכל מקרה. היא לא עושה שיקול, אנחנו יהודים טובים או לא כל כך, עשינו מעשה טוב או פחות טוב, וכל העניין הזה זה סיפור של המים. ומבחינת הפרנה היא עד כדי כך אוהבת אותנו, הטבע, האלוהים, היקום, לא יודע, לקרוא לזה אפשר לשנות לכם, אבל אותו כוח שנתן לנו חיים, הוא גם ממשיך לתת לנו אותם חיים בלי לעשות לנו איזושהי בדיקה האם אתה זכאי לנשימה הבאה או שלא. תחשבו עד כמה הכוח הזה הוא נוכחי, הוא הוגן, הוא פשוט ישנו ורץ, הוא זורם דרכים, כי זו הדרך שלו להתקיים. לכן תעשו כל רגע כשאתם חושבים על זה להודות לו, להודות לכוח הזה, להודות לדיבן, כן, לאלוהי, לאלוקי שזורם דרכים עבור החיים האלה, עבור החוויה בתוך הגוף. הודיה. כמה שיותר הודיה קיימת בלב, ככה האנרגיה שלנו יותר ויותר מאוזנת. אנחנו יותר בריאים ויותר שמחים. יופי, בואו נמשיך. קצת להתרומם, ואז יד ימין לפנים. יד שמאל מתחת לכתף, ואז לדחוף גוף על צד ימי להתאפק ולנתק שעות, ו...
עם יד שמאל מונחת לפני הגוף לתמיכה. תסתכלו רגע על הרגליים, תראו שהרגליים בקו אחד עם הגב. דרך כתף שמאל, אתם תראו את זה, ואז נלכו את הרגליים ותציפו אותם למעלה. הרגליים צמדו. עכשיו אנחנו עובדים עם צד השמאלי של הגוף, אזור של המותן, מחזקים שם את כל השרירים השונים. אפשר להשאיר רגליים כאן, אם אתם מרגישים שזה נותן לכם תמיכה. אבל אם ניתן, פותחים ידיים. פותחים בזווית 90 מעלות. ושוב, נושמים נשימות עמוקות, ותרגישו איך הפרנה נכנסת אל תוך גב התחתון, מזינה את האזור שם. אנרגיה נכנסת אל תוך כל תא, כל מפרק, כל חוליה, כל איבר בפנים. טוב, ידיים בחזרה, מי שפתח, מתחת לכתפיים, ואז פתחו גוף למעלה, להישאר עם יד ימין. ולהוצר עדיין לחנך. אם ניתן בצורה כזאת, אם לא, אז לפתוח, ואחר כך אפשר להשלים. ומאחורי הגב. אם אנחנו ממשיכים לעלות עם דרודסנה, אז רגל שמאל במרכז למעלה. נבדוק כשהידיים שלנו מוכנות לקבל משקל, ואז לקחת שאיפה ולעלות למעלה. עדיין כמה שאיפה למעלה. דבר אפשר לעשות עם שתי הרגליים בצורה סימטרית. צד השמאלי של האדם נפתח לנו קצת יותר גבוה למעלה. לשחרר ראש מאחור. נשמע. נשמעו לתוך הבית.
כיפוף בגרפיים, ואז מניעים או ברכיפת על המריצה, או שתי גרפיים על המריצה. נשימו עמוק עמוק לתוך הבטן. תרגישו שם את התנועה, את האמפליטודה של הצרפת שנעה לנו בתוך הגוף עם כל שאיפה עמוקה. ואז נבטל גרקיים או בהכרחת מהנצח ושחרר ידיים מהגרק בעדינות להניע חוליה אחר חוליה גרק וחזרה למזרור וישחרר לתופים משעיה ויתרומם רמות יקימים והפעם נעשה מתייס לנו תנוחת הגב לביצול בצבא בצורה קצת אחרת. אנחנו פותחים גרקיים ואז מביאים עקבים כמה שיותר טוב למקצה. בעידן שמים ככה על הרצפה וישבנים יד. מתקדמים עוד יותר מגוף אל העקבים, משנים על המרפקים ומכאן פותחים את החזה. בסיום ישחרר גם הראש לאחור. כן, נכון, זה נכנס לתחילה והולך למרכז. בית החזה פתוח, בסיס הדרום פתוח. מושיעים עמוק לתוך הבטן ותדמיינו שהלב שלכם בבית החזה ממש בתור לבב פיזי מתחיל להתנפח עם כל השאיפה, מתרחב, כל העורקים שם, כלי דם נפתחים, עם כל השאיפה. נהדר, לאט לאט, לקחת סוטה, אני ממץ מתרחב, להוציא ידיים, לעלות למען הישיבה, לקרב את הרגליים על הגוף, לחבק, להגיד גם ולהגיד נצח של הרשכם ולהישאר בתוכה הזאת עדיין נשום כמה שיותר לאט, כמה שיותר עמוד תתבוננו יותר בפאזה של נשיפה. תרגישו שאוויר חם ולח שיוצא מהגוף שלכם מחומם, כן? שקיבל את הלחות מהנשימה עצמה. האוויר החם הזה יוצא עם כל נשיפה וממלא את המרחב הזה שבין הרגליים לגוף. ואז יש תחושה מאוד נעימה של התכנסות חמה כזאת, טובה, שמלטפת את הלב, שמזכירה מאוד מאוד על תקופת העוברות, כאשר היינו בתוך הרחם של אימא שלנו, וכל הסביבה הזאת הייתה עוטפת אותה ומרגיעה אותה. עושה שקט ונפש, טוב בלב. ופשוט היינו מקשיבים, מקשיבים ומתבוננים לתחושות הפנימיות שלנו. איך זה להיות בתוך הגוף, כאשר אתה יודע שאתה מוגן. כאשר אתה יודע שאתה במקום בטוח ביותר בעולם. איך זה להיות אהוב
קצת משחרר את מוחת רובו. נעבור לישיבה. אנחנו כאן רגעים. נעבור לראות את דרך על הדקיים, על הציפוק, על הרצונות. תראו מה השתנה בגוף כתוצאה מהטיפול. קיבל משהו שנחוץ לו, משהו שמחזק אותו, משהו שמאזן אותו, נותן לו כוחות לריפוי עצמי, להגור במצב הזה. הוא מרגיש הודיה, הוא פונה אליכם בהודיה הזאת. תקשיבו, אתם תשמעו את זה. לאט לאט מכאן נשחרר את תנוחת הישיבה שלנו ונעבור לשכיבה. לשתות מהעונג הזה, בלי שום תנאי, שישתו, שיענו מזה, שירגישו שמגיע להם.
Thank you.
שלו, הוא עושה. מצב.